משפחת בורניצקי היקרה, שנה וחצי חלפה מאז הפרחנו את שממת לגרדיה. כל אחד ואחת בפירמה יכולים ויכולות לטפוח לעצמכם על השכם. עברנו תקופה קשה, שרדנו מגפה עולמית, יצאנו כחלוצים מליבה של תל אביב אל הדרום הרחוק, ונפרדנו מהיסודות שעליהם קם משרד בורניצקי, פטרוזיליה, דליקטסן והסושיה. עשינו זאת יחד, ברגע האמת התגייסנו כולנו לארוז את המשרדים ברוטשילד. משפחת בורניצקי, מאוחדים, זה לצד זה. שותפים ומתמחים. צוות משפטי ומטה. דתיים וחילוניים. עורכי דין בכירים ועורכי דין. הקמנו את המשרדים המתקדמים בעולם, עם מערכות חדשניות ופורצות דרך. חדרי רוח ולאונג'ים מפנקים בעלי נוף מרהיב. משרדים מעוצבים ומודרניים עומדים בשורה אחת עם משרדי הפירמות הבינלאומיות. המשרדים מלאי פינוקים, הכוללים מכונת גלידה עם 24 טעמים, ברז סודה בכל קומה, מטבחים מאובזרים, קפיטריות, אזורי שירות, מגוון מיקרוגלים, טוסטר קופץ, טוסטר משולשים, מכונות קפה מתקדמות עם פולי קפה שנבחרו בקפידה על ידי עובדי הפירמה. בפירמה 21 חדרי ישיבות בגדלים שונים המצוידים במיטב הטכנולוגיה ופינות חשיבה. אזורי שירות ואזורים ציבוריים עם שלל עטים ממותגים, תיקי יד ממותגים, ספרייה מפוארת ממותגת, מפיצי ריח ממותגים שיוצרים אווירה בינלאומית ממותגת. טכנולוגיה ברמה הגבוהה ביותר. משרדים נגישים וסמוכים לתחבורה מהמתקדמות בעולם. קרבה למסעדות שף מובילות. שיתוף פעולה עם חברות המשלוחים המובילות. הכללנו את קוד הלבוש, והכל על מנת לייצר לכולנו סביבת עבודה נעימה, בטוחה ומפרה. כמו כן, מאוישים המשרדים החדשים במערכות טכנולוגיות מרכזיות מהמתקדמות בעולם, הכוללות מערכת צלונים, המתאימה את עצמה לשינוי מזג האוויר בכיוון השמש. מערכת מיזוג אוויר עם בקרת נוכחות לחיסכון באנרגיה. והכל גם בשליטה אישית. לא נשכח את השירותים המפוארים, המצויים בכל קומה, ובהם שיטה ייחודית לשטיפת ידיים המחייבת שימוש יעיל ומלא בכל האביזרים. במשרד הותקנו מערכות אבטחה לשמירה על ביטחון העובדים. שימו לב, שימו לב, עקב מצב בטיחותי, יש לפנות את הקומה. ובכל יום ניתן לקבל ארוחה בריאה וחמימה בקפיטריה של 26. כמו כן, הותקנו מערכות מתקדמות שנועדו להשגת יעילות מקסימלית. כי הפריון המשרדי וניצול מקסימלי של הזמן שלכם חשוב לנו. כמו שירוחם אמר, אם תרצו, there is always a way. עשינו זאת בזכות המשפחות שמחכות לנו בבית, בזכות הילדים של כולנו שבאו לסייע לנו בחופש הגדול. עשינו זאת בזכותכם, משפחת בורניצקי, ובשנה הקרובה נעשה זאת שוב בעזרתכם, עם הפתק שלכם. השנה כולנו שמים חרש בקלפי. מה תיק לחיוב? שים 999, מה אני יודע? החרש 20, חלום שהתגשם. יחד חלמנו, יחד הגשמנו.